הסיבה שבמהלך מבצע צוק איתן מדגישים הסכם וערב את חשיבות ההתחזקות בלימוד התורה, שאין עליה עוררין, כל עוררין, אבל אין לציינים את חשיבות שמירת השבת, העריות והכשרות, אשר קיימת לצערנו הרב אצל אלה שאינם שומרי תורה ומצוות, ואשר מהווים לצערנו הרב את רוב העם בישראל, ואשר מעוררת את חמתו של הקדוש ברוך הוא, אשר שופך ברוב רחמנותו, הוא שופך לרוב את חמתו על היציבה. אני הבנתי מה השאלה, מה כוונת השאלה. אני אומר לך שתי תשובות שלכאורה נראות הפוכות זו מזו. ראשית כל, את צודקת ששאלה שלך במקומה עומדת, כי אין לנו להפלות בין מצווה זו למצווה אחרת, או לעשות העדפה למצווה כזו כנגד מצווה אחרת. אמת הדבר שלא רק צריך להתחזק בלימוד תורה, צריך להתחזק בשמירת שבת, בשמירת צניעות, בשמירת כשרות, בשמירת דברים נוספים שהם נפש היהדות. אבל יש תשובה נוספת למה נתנו דגש על לומדי התורה, וכאן אני יודע שאני מקבל עליי אחריות קצת כבדה מדי. ואנחנו יודעים בכל ספרי המוסר וגם במקורות שבתלמוד וגם בזוהר, יש עשרות מקומות שעבירה שעושה אדם מן השוק, או אדם פשוט שאינו מכיר מספיק את הקדוש ברוך הוא, היא כמעט לא מגיעה לאחד מאלף מאבון קטן שעושה מי שכן מכיר את הקדוש ברוך הוא. וראשון הדנים בנושא הזה היה הרמב״ם עליו השלום בספר המורה. הוא כותב שמי שקרוב לשם יתברך, מי שלומד את תורתו, הוא נחשב שר ובן של המלך, המשרת בתוך היכל המלך. ואילו אותו אדם, ולא חלילה שהיא שמעה ממני זלזול אפילו כהוא זה על איזשהו יהודי, חלילה חלילה, אני אוהב את כל עם ישראל אהבה מוחלטת, אבל יש אנשים שהם רחוקים מאוד מהיהדות, מהדת, והרמב״ם מכנה אותם דוגמת איזה כפרי שהוא גר באיזשהו כפר נידח מימיו, לא שמע על המלך ולא הכיר את המלך, והוא לא יודע איך נראה המלך, הוא לא מבין מה זה מלכות, מה זה לנהל מדינה, ואיזה סבלנות צריך, ואיזה הרדף רחב צריך. כך דומה אותו יהודי שלצערנו לא למד תורה ולא התקרב לתורה. אומר הרמב״ם, בוודאי ובוודאי שהבן הזה, השר, שנמצא בתוך היכל המלך וחוטא, והאילו השני שלא נמצא בהיכל המלך, איזה כפרי בכפר נידח, חוטא, אין חטאם שווה, כיוון שזה מכיר את המלך וזה לא מכיר את המלך. אותו דבר כותב הרמב״ם, למה מחשבות רעות והרהורים הם קשים מהעבירה עצמה? כיוון שהרהורים זה במוח, והמוח זה משכן הנשמה, המוח זה הכלי, האיבר הכי הכי רוחני, הכי הכי נשגב, שבו אני עובד את בוראי ולומד את תורתו, מנסה להשיג את אורו יתברך. אבל שאר האיברים של הגוף הם איברים קרובים, הוא קורא לזה לבהמיים. זה איברים, גם ידיים ורגליים יש גם לבהמה, חוץ מכבודכם. וכן הלאה, איברי העיכול ועוד איברים מסוימים שיש בגוף האדם, שגם לכאורה גם הבהמה, אמנם אנחנו היהודים מקדשים אותם ונופלים את הידיים, שומרים על הרגליים ללכת למקומות קדושים, שהרגליים ייכנסו לבתי כנסת, בתי מדרש, ולא למקומות של היצנות. אבל בכל זאת, אין דין הרגל כדין המוח, ולכן אין דינו של אדם רחוק מדת כדינו של אדם קרוב מדת. אז לכן אמרתי שזה שני דברים הפוכים לכאורה. יש ודאי צורך לחזק את היהודים הרחוקים, וראינו בזוהר הקדוש כמה העריך במעלה של מי מן דמזכה לחייביה, כך לשון הזוהר. מי שמזכה אנשים חייבים, אנשים רשעים חלילה, אין קץ לסחרו, התפילה שלו עולה ובוקעת את כל הרקעים, ודבריו נשמעים בשמיים ותפילתו עושה פירות, מכיוון שהוא מקרב אנשים רחוקים מדת. אבל דווקא בזה הקדוש ברוך הוא חפץ. וגמרא מפורשת על הפסוק, אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, אם תוציא יקר, אם תיקח איזה בחור, איזה צעיר, איזה מבוגר,
שהוא יקר, נשמה יקרה, ותהפוך אותו ליהודי ששומר מצוות, ויהודי עם חמלה ועם רחמנות, מזולל כשהוא היה איש זללן, או ממשפחה או מבית או מרקע או מסביבה של אנשים רחוקים וריקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית אותו כעת קרוב אליי, אתה תהיה כמו הפה שלי, מה שאתה תבקש אני אעשה. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק יכול לבטל, עד כדי כך. אז מכאן רואים שיש מעלה מצד שני מאידך גיסא בהחלט לקרב את אותם רחוקים, אלא מה שאנחנו צריכים לדעת לעשות את זה בכלים נכונים ובשיטות מוצלחות, ולא דבר שיצא שכרו בהפסדו. ולכן על זה שמקרבים אז זוכים באמת לדברים גבוהים מאוד. הלוואי שהדברים האלה ייכנסו ללבבות, ובאמת הערה מאוד מאוד מחכימה. תודה רבה על השאלה. אז נמצא שגם אלה שלומדים תורה, למה צועקים אלימות תורה? אלה שלומדים תורה בהכרח הם לא מתעסקים בחילול שבת חלילה, או באכילת נבלות וטרפות, או בעשיית עבירות חמורות כמו עריות וגזל, אבל הם מתרשמים לפעמים, חס ושלום, אני לא רוצה לקטרג, אבל קורה שאנחנו לפעמים נחלשים או מרפים מלימוד התורה, והפסוק אומר, וישאו מרפידים מיד ויבוא עמלק. ויבוא עמלק, למה בא עמלק? כשנשאו מרפידים. מה זה רפידים? רפו ידיהם מהתורה. כשקצת נחלשו בלימוד תורה, מיד קרה מה שקרה. הנה אנחנו רואים כעת בין הזמנים, כל מיני אסונות נוראות קרו, אם זה החיילים שנפלו, אם זה אזרחים שנהרגו, ואם זה כל מיני אסונות ותאונות משונות של תינוקות, של ילדים, וגם הצעיר שהיום ניבו למנוחות אחרי שבוע שהיה מוטל צערנו כדומן על פני האדמה בתוככי ממד פעתי ירושלים, וזה כואב, זה ודאי שזה אומר דורשני. ועל ידי שנתחזק בלימוד התורה ונתחזק גם בשמירת המצוות, לא ישמע עוד שון ושבר בגבולנו, ויהיו בשורות טובות לכל ישראל. תודה. תודה, תודה, יישר כוח למאזינה, וחזק וברוך לרב על התשובה המאלפת. אנחנו עם מאזינה מאקו. שלום לך, גברת אסתר. שלום לך, שלום כבוד הרב.